נגד כל הסיכויים, ואף על פי כן, נועה תנוע. ולא נשבר. לא נשבר. ולא נשאר. עד הפעמים השלצים. חבר'ה, נשאר שלמים. איש גיל 2022, יום ראשון, השעה 8 בבוקר. Thank you.
טוב. איש גיל 2020. מחדש. עוד הצוואר טיפה. בלי לעקור את כל הצוואר. אוי אוי אוי. מה מחייכת? מי הדרום? שימי הדרום. כלום. המצב עדגום. שימי הדרום. שימי הדרום. שימי הדרום. רגע. כלום. עושה כלום. שימי הדרום. שים לי עוד רום. אחרי כמה כוסות של רום, כמה מחשבה נמצב. חודשיים בשיקום לא ישחררו מה שנסתם. אחר אושר מגיע, אתה פורץ עליי בזמן. פתאום בפנה אחת נתפס הרב אלף ושמוקם. גם הממשלה שלנו מתייפה יותר ריבור. ואימא אחת בכנסת ושחרר. Don't worry about a thing. Everything gonna be alright.